ברכו את השם המבורך, ברוך השם המבורך לעולם ועד. הוא מעביר יום ומביא לילה, הוא מבדיל בין יום ובין לילה, השם צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה השם המעריב ערבים, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגה יומם והלילה. ויהבתך אל תסיר ממנו לעולמים, ברוך אתה השם אוהב עמו ישראל. השם אלוקיכם אמת, המעביר בניו בין גזרי ים סוף, ואת רודפיהם וצונאיהם בתהומות טיבה. וראו בניו גבורתו, שיבחו והודו לשמו, ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ובני ישראל, לכנו שירה. בשמחה רבה, ואמרו כולם, מלכותך ראו בניך בוקע ים לפני משה, זה לי ענו ויאמרו. ונאמר כי פדה השם את יעקב, וגלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה השם גל ישראל. ופרוס עלינו סוכת רחמים וחיים ושלום, ברוך אתה השם הפורס סוכת שלום עלינו. ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים
תיקו בחודש שופר, בכסל ליום חגנו, כי חוק לישראל הוא משפט לאלוקי יעקב. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמה תברח חירותי, וימליך מלכותי, ויצמח פורקני, ויקרב משיחי, בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל בגלה ובזמן קריב. ואמרו אמן. יתברך וישתבח ויתפר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי קודשה בריחו לילה לילה, מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה. דאמירן בעלמא ואמרו אמן. לדוד מזמור, להשם הארץ ומלואה, תבל ויושבי בה. כי הוא על ימים יסדה, ועל נהרות יכונניה. מי יעלה והר השם, ומי יקום במקום קודשו. נקי כפיים ובר לבב, אשר לא נשא לשווא נפשי, ולא נשבע למרמה. יישא ורחה מאת השם, וצדקה מאלוקי אישו. זה דור שב מבקשי פניך, יעקב סלה. שאו שערים ראשיכם, וינשאו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד. מי זה מלך הכבוד? השם עזוז וגיבור, השם גיבור מלחמה. שאו שערים ראשיכם, ושאו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד. מי הוא זה
מלך הכבוד, השם צבאות, ומלך הכבוד סלה. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה חירותי, וימליך מלכותי, ויצמח פורקני, ויקרב משיחי, בחייכון וביומכון, ובחיי דכל בית ישראל, בגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יתברך וישתבח, ויתפר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשא בריחו, לעילא לעילא מכל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמא ואמרו אמן. תתקבל צלותון ובאותון דכל בית ישראל, קודם אבון דבשמיא ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיא, וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל. איי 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 איי, ואמרו אמן. עושה השלום ממרומיו, והוא יעשה שלום עלינו. איי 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 איי, ואמרו אמן.